כדור לעבר מוגי. רביבו בשמאל, איזה כדור! איזה שער! הללויה! איזה שער של חיים רביבו! 32 דקות במשחק. רביבו לא מכדרר, רביבו לא מוסר, רביבו יורה, רביבו פוגע. שער שמיני למספר 10 ירוק. איזה שער נפלא. 1-0 מכבי חיפה. הרחקה לא טובה של מכבי תל אביב. עכשיו רביבו מניף את הרגל. איזה טיל. ואוברוב לא יכול. אני לא הייתי מאשים אף אחד. זה שער גדול של שחקן גדול. איך דיברנו לפני המשחק? מה אמרנו? אלה השחקנים שיכולים ליצור את ההבדל. זה רביבו, זה ברקוביץ'. מכבי תל אביב משחקת קבוצתית. רביבו, קנדאורוב, מוצא את רביבו. רביבו מול גינסבורג. 4-0. והסלטה הכל כך מפורסמת. הכוון הניף את הדגל, השופט הורה להמשיך. לגינסבורג יש מה לומר. לשופט צור. אבל זה לא עוזר. הנה המסירה, מוגי אולי היה בנבדל. השופט החליט לתת לרביבו להמשיך. 4-0 במחצית. ברקוביץ' לקח את הכדור במצב שאי אפשר לסובב אותו. האם רביבו יבט אל השער? הכדור בפנים! 1-0 לחיפה! חיים רביבו בשנייה האחרונה של המחצית הראשונה. בועט ואנטמן אפילו לא זז. רביבו, הכדור, נדמה לי שזה היה חזן שהכין לו את הכדור. בעיטה נחושה מאוד של רביבו, ואנטמן רק מביט על הכדור. 1-0 למכבי חיפה. ואלה הבעיטות מרחוק שעל חסרונן הצרנו בדקות הקודמות. קנדאורוב מקבל חזרת הכדור, משאיר את זה לברקוביץ'. ברקוביץ' מכניס את רביבו! וזה בפנים! 3-2 לחיפה! שער שני של רביבו במשחק הזה. דוגמה קלאסית לשיתוף פעולה נפלא בין רביבו לבין ברקוביץ'. חיפה מחזירה לעצמה את היתרון. ברקוביץ' רואה את התנועה של רביבו שמקבל את הכדור בתזמון מצוין ומכניע את אנטמן שיוצא. טוב, צודק חרזי, לשחק עם רגל רדומה יכול לגרום לו בעיה קשה. בינתיים רביבו עכשיו יכול לראות לשער וגם בועט. איזה שער! חיים רביבו שולח עוד פצצה אחת. בסך הכל 3 דקות במשחק, אולי כמה שניות יותר. תראו מה חיים רביבו עושה לאנטמן. איזה שער אדיר של רביבו. הוא בועט נפלא בכדור ראשון מהאוויר. אז מה הפלא שהוא בועט ככה כשהכדור מונח לו ליד הרגל? שער, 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 על שער של חיים רביבו. תראו את זה שוב. מטה מצוין, את מספר 4 בנאדו. מכין את הכדור. עכשיו נכנע גם 13 אזולאי. ועכשיו גם מספר 1 גיאור אנטמן. חיים רביבו שנבחר כאן לפני כמה דקות לשחקן המצטיין של העונה על ידי השחקנים בטקס של מעריב. חיים רביבו כובש את השער הראשון בחצי הגמר השני, ואיזה שער לתפארת. מסירה לא טובה, נקרא על ידי רביבו. רואה את מוגי פותח ימינה. ורביבו כובש! או בייבי בייבי, איזה בייבי יש לו. אף אחד לא היה מוכן. לא ההגנה של הפועל באר שבע, לא השוער שלה. אני בטוח שגם לא שחקני חיפה. כולם חיכו למסירה. ההוא לא עושה חשבון לאף אחד. מניף את רגל שמאל שלו. והכדור המקום הנכון. שער תשיעי של חיים רביבו. דקה תשיעית. קופץ על הדשא. סמאג'ה קצר מדי. ועכשיו הפריצה של אלימלך לא מביאה שום דבר. הוא רק חסר בחלק האחורי של הקבוצה. בחיפה כבר עם 4 שחקנים בהתקפה. ברקוביץ' עם הכדור. הולך טוב לחזן. אחרי כדור לרגל. מוגי שער! הנה לכם הסלטה העשירית של חיים רביבו העונה. הפועל באר שבע, כמו שאומרים בשפת הכדורגל, פתחה את הרגליים. וגולדשיק יכול לרקוד עכשיו ריקוד נוסף. שוב מסירת הפז הזו
של ברקוביץ'. ותראו את חזן, מחליק את הכדור כמו בביליארד, מוגי בעקב. היה שם דוידי, אבל דוידי אחר את הרכבת. חיים רביבו, 2-0. הוא להבקיע פעמיים בכל משחק בגביע. רביבו עכשיו מבקיע, 3-2, שער הניצחון, דקה 74. מכבי חיפה יוצאת מצרה צרורה ומצליחה להפיל לחצי הגמר. רביבו, שער הניצחון. 5 דקות חלפו. הכדור מגיע לרביבו, מסירה גדולה, והפלים! עולה, איזה שער של חיים רביבו. שוב, זהו ברקוביץ'. השילוב בין השניים הוא פשוט נפלא. טוביו המגן הימני, אבל הוא לא שם, ורביבו יורה את הכדור שלו פנימה. חזן, כדור טוב לקנדאורו, וזה הופך מיד להתקפה שרביבו מחכה בצד שמאל, והכדור הזה מיועד לו. יש לו אותו, יש לו גם שער! תראו את המסירה עכשיו. יש פה כיסוי לא טוב של גולדברג. רביבו מוריד לעצמו את הכדור, הוא מספיק מהיר, מספיק מתוחכם, מספיק חכם ומספיק כובש.